שלום לכם, אנחנו בפתרון מבחן מיצב תשע"ד, שאלה מספר 3, בואו נתחיל. אלפא ובטא הן זוויות קודקודיות שהסכום שלהן הוא 80. שואלים אותנו, מה גודל הזווית אלפא? כאן, גודל הזווית אלפא. אז אתם מוזמנים עכשיו לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. אז אמרו לנו זוויות קודקודיות, נכון? מה אנחנו עוד יודעים? אנחנו יודעים שיש לנו גם זוויות צמודות. מה זה זוויות צמודות? זוויות צמודות הן נמצאות זו לצד זו על אותו ישר. 180 מינוס אלפא. וחולקות קרן אחת. זאת הקרן. קרן. אז יש לנו זוויות צמודות. אתם רואים? על אותו ישר, על הישר האדום. וסכום של כל זוג זוויות צמודות הוא 180 מעלות. אנחנו יודעים את זה, נכון? סכום כל זוג זוויות צמודות שווה למה? 180 מעלות. נכון? מה עוד אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שאמרנו כל זוג זוויות צמודות, נכון? אז יש לנו פה 180 מינוס אלפא, וכאן יש לנו את זה. מה זה שווה? 180 מינוס בטא. נכון? זאת הקרן במקרה הזה. הישר הוא הישר האדום. אז אנחנו רואים ש-180 מינוס אלפא שווה ל-180 מינוס בטא. זו אותה זווית, נכון? מכאן שמה? שאלפא שווה לבטא. אז מה הנימוק שלנו? זוויות קודקודיות. בין שני ישרים נחתכים שוות זו לזו. אמרנו שאלפא שווה לבטא, נכון? אם כך, מה היה נתון לנו? אמרו לנו שאלפא ובטא הן זוויות קודקודיות, שהסכום שלהן הוא 80. אז אלפא פלוס בטא שווה ל-80 מעלות. זה נתון, נכון? ושואלים את גודל הזווית אלפא. אבל אנחנו גם יודעים שאלפא שווה לבטא. מכאן שאלפא ועוד אלפא גם שווה ל-80 מעלות. נכון? אנחנו פשוט מציבים במשוואה הראשונה. אלפא שווה לבטא, אז אלפא ועוד אלפא שווה ל-80. מכאן ששני אלפא 80, נחלק ל-2 את שני אגפים, ונמצא שאלפא שווה ל-40 מעלות. וזאת התשובה שלנו. נכון? זה מה ששאלו אותנו, למה שווה אלפא? תשובה. בסדר? נמשיך הלאה לשאלה הבאה. שאלה 11, אתם מוזמנים עכשיו לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. אני אקרא את השאלה. לפניכם סרטוט של המשולש ABC, A, B, C, D, D זה זה, נמצאת, הנקודה D נמצאת על המשך הצלע BC. רואים? AB מקביל ל-EC. AB מקביל ל-EC. מקביל, בואו נסמן את זה, מקביל זה מקביל, נכון? הזווית A שווה ל-65 מעלות, הנה היא, הזווית A. הזווית ECD, שזה הזווית הזאת, שווה ל-40 מעלות. שואלים אותנו כאן, מהו גודל הזווית אלפא המסומנת בסרטוט?
אז בואו נכתוב קודם את מה שנתון לנו. אני מזכירה שוב, אתם מוזמנים לעצור פה את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. AB מקביל ל-BC, ל-EC, סליחה. לא ל-BC, ל-EC. זה נתון. הזווית A שווה ל-65 מעלות, והזווית ECD שווה ל-40 מעלות. שואלים אותנו למה שווה הזווית אלפא. אז יש לי פה טענה שאומרת מה? הזווית B שווה לזווית ECD, ששווה ל-40 מעלות. ומי יכול להגיד לי מה הנימוק? יפה. זוויות מתאימות שוות בין שני ישרים מקבילים. וישר חותך. בסדר? הישר החותך הוא AC, הישר החותך הוא BD, הישרים המקבילים הם AB ו-EC, בסדר? ואלה הזוויות, בואו אני אחליף צבע, הזווית הזאת והזווית הזאת הם זוויות מקבילות, רואים? נכון? הזווית B שווה לזווית ECD והיא שווה ל-40 מעלות. אז בעצם הזווית B אנחנו יכולים לכתוב פה 40 מעלות. בסדר? אני חוזרת לצבע שלנו. עכשיו, מה אנחנו יודעים? יש לנו במשולש ABC. נסתכל על המשולש ABC, ואנחנו יודעים שהזווית הזאת היא 40 מעלות, והטענה היא, טענה, שהזווית B ועוד הזווית A ועוד אלפא, הם כולם יחד 180 מעלות, ואנחנו, נתון לנו שהזווית B שווה ל-40 מעלות, והזווית A שווה ל-65 מעלות. ומה יש לנו בנימוק של הטענה הזאת? סכום זוויות במשולש הוא, יפה, 180 מעלות. מי שאמר 180 מעלות צדק. ולכן, כל מקום שאנחנו רואים זווית B, אנחנו כותבים 40 מעלות. כל מקום שאנחנו רואים זווית A, אנחנו כותבים 65 מעלות. ועוד אלפא שווה ל-180 מעלות. אני פשוט, מה שעשיתי, לקחתי את B, ובמשוואה הראשונה הצבתי את הערך של הזווית B. בסדר? אז 105 מעלות ועוד אלפא שווה ל-180 מעלות. אם עכשיו אנחנו מפחיתים 105 מעלות משני אגפי המשוואה, אנחנו מקבלים, מה נקבל? את אלפא, נכון? אנחנו רוצים לבודד את אלפא. אלפא תהיה שווה ל-75 מעלות. וזאת התשובה שלנו. ומה ששאלו אותנו בעצם. בסדר? אז זאת הייתה השאלה השנייה, מתוך מבחן מיצב תשע"ד, לא קשה. בכלל המבחן הזה לא קשה, למי שיודע. ואנחנו סיימנו את השיעור, אתם מוזמנים להיכנס לאתר לשאלות, סרטונים נוספים, שאלות נוספות. תשאלו שאלות, תגיבו תגובות, אחרי כל סרטון יש אפשרות להגיב תגובה. תצליחו להתראות בשיעור הבא.